מערכת Airtable. מה זה Airtable? למה להשתמש דווקא במערכת הזאת? למה לבנות את המערכת ניהול של העסק שלנו דווקא כאן? אז בואו נראה. מה שאנחנו רואים פה זה צילום מסך מתוך מסך הבית של האתר של מערכת Airtable. מה שכתוב פה זה בעצם לא משנה מה הדרך שבה אתה עובד, זה יכול להיות כל מיני תהליכים, כל מיני דברים בתוך העסק שלך, לא משנה, אפשר לבנות את זה ב-Airtable. למה? כי זה כלי עוצמתי וגמיש עם המון אפשרויות, באמת זה מערכת אחת הגמישות שראיתי, אפשר לפתור איתה כל בעיה, לעשות איתה כל תהליך שהוא בתוך העסק, ומה שהכי מדהים זה, אנחנו רוצים לחבר את כל החלקים בעסק שלנו במקום אחד, במקום מרכזי שבו נוכל לתפעל את העסק. זה יכול להיות ניהול פרויקטים, ניהול קמפיינים, מלאי, לידים, לקוחות, מוצרים, הכנסות, הוצאות, לראות מה קורה, ואת הכל אפשר לחבר ביחד, לייעל את תהליכי העבודה ולעשות את הכל בתוך ה-Airtable. הדבר השני זה במרכאות, כן? אקסל סטרואידים. למה אקסל? כי המראה של Airtable זה מראה טבלאי, זה מראה שהוא נראה ממש כמו גוגל שיטס, אקסל. כל בן אדם שאפילו אין לו רקע טכנולוגי יוכל להיכנס למערכת וממש להבין תוך כמה דקות איך משתמשים בה. זו מערכת מאוד מאוד פשוטה לתפעול ומאוד מאוד נגישה, אבל היא על סטרואידים, זה לא אקסל רגיל, זה לא גוגל שיטס, זה על סטרואידים, כמו שאמרנו מקודם במרכאות. בעצם אנחנו יכולים לחבר ולקשר בין הטבלאות השונות ובין נתונים שונים מתוך הטבלאות, בדרכים שאי אפשר לעשות אותם בגוגל שיטס או אקסל, וכמובן אנחנו נראה את זה בהמשך ונבין את העוצמה הרבה שיש במערכת הזאת. הדבר השלישי היא דשבורדים למעקב ובקרה מדויקים. כל עסק צריך שתהיה לו אפשרות בכל רגע נתון להיכנס, לראות דשבורד ולהבין מה קורה כרגע בעסק. זה אומר דיאגרמות כמו שאנחנו רואים פה, את המספרים, כל המערכת בעצם שתהיה מרוכזת במקום אחד, שיהיה הכי ברור שיש מה קורה כרגע בעסק מכל הבחינות, איזה דברים פתוחים יש לטפל בהם, לוחות זמנים, אם יש פגישות וכאלה, מספרים כמו הכנסות, הוצאות וכולי. והדבר הבא, ומבחינתי הוא הדבר הכי חשוב, זה אוטומציות. מערכת ניהול, מערכת CRM בלי אוטומציות היא פשוט לא שווה, היא מבזבזת זמן. ברגע שיש אוטומציות בתוך המערכת שמייעלות את העסק, כמובן שאנחנו מגדירים את האוטומציות בהתאם לחוקים שאנחנו מגדירים מראש. זה יכול להיות לדוגמה, אם סטטוס של לקוח השתנה, אז יישלח לו מייל, או בקיצור יש המון, באמת זה אינסופי, וכמובן אפשר לעשות הרבה אוטומציות, לא הכל, אבל אפשר לעשות המון אוטומציות בתוך מערכת Airtable. עכשיו, למה דווקא Airtable לבעלי עסקים קטנים או פרילנסרים? בעלי עסקים קטנים, הכוונה זה יכול להיות עד 2-3 עובדים. בעצם אנחנו מנהלים עסק קטן, או שאנחנו פרילנסרים שנותנים בעצם שירות לעוד עסקים. למה דווקא Airtable מתאים? אז יש המון מערכות בשוק, והרבה מהן עולות כסף, רובן עולות כסף. אני הכי בעד להוציא כסף על מערכות, אבל לעסקים קטנים, פרילנסרים, הרבה פעמים אומרים, זה לא שווה, מערכת יכולה לעלות 100 שקל, האמת 100 שקל זה אפילו זול מערכות CRM, זה יכול להיות כמה מאות שקלים בחודש, וזה לא שווה, בסדר, נעשה זה באקסל, רשימות בטלפון וכזה, ולפעמים גם זה לא. והרבה פעמים מחליטים לוותר על זה, וזה גרוע מאוד. מה הפתרון? להתחיל עם משהו חינמי. ו-Airtable יש מסלול חינמי לגמרי, שאפשר לעשות בו הכל, תכף נראה מה ההגבלות שלו, יש הגבלות, אבל אפשר לגמרי להתחיל עם החינמי, ובמקרה הצורך להתקדם למסלול בתשלום. וזה באמת מערכת מדהימה, שאפשר להשתמש בה ולייעל אותה. האמת היא שרוב בעלי העסקים שהטמעתי להם את המערכת, זה במסלול בתשלום, כי זה באמת מערכת מדהימה, היא לא נופלת בכלל ממערכות אחרות, אבל אני תמיד אומרת, אפשר להתחיל עם החינמי, פשוט לראות אם יש צורך להתקדם הלאה. אז בואו נראה את העלויות. יש לנו כאן צילום מסך עדכני מסוף 2023 של המחירים של המערכת. אז יש לנו את המסלול החינמי, זה בעצם מסלול שאפשר ליצור בו כמה טבלאות שרוצים. ההגבלות במסלול הזה שאפשר להשתמש עד 1,000 שורות
ריקורדים, אנחנו נראה בהמשך לכל טבלה, וזה יכול להיות עד 100 ריצות של אוטומציה בחודש. מתחילים ככה ברגע שרואים שהאוטומציות נגמרו, שאנחנו צריכים יותר ריקורדים, צריכים יותר שורות, אנחנו פשוט עוברים למסלול בתשלום, שזה $20 לחודש, שבאמת זה לא יקר ביחס למערכות CRM, זה ממש ממש לא יקר, וזו מערכת מדהימה שכל אחד יכול להשתמש בה וללמוד, ולכן זה מאוד שווה את זה. וזהו, המסלול בתשלום, המסלול של $20, זה מסלול שבאמת הוא אינסופי, אני מטמיעה אותו לרוב בעלי עסקים שהטמעתי להם מערכת Airtable. אוקיי, אז איך אנחנו פותחים חשבון Airtable? זה מאוד פשוט, מאוד קל, בואו נעשה את זה שלב אחר שלב. אני אשים לכם את הקישור הזה, זה בעצם קישור שלי בתחתית הסרטון. אפשר להיכנס דרך כאן ולהירשם, ואפשר להיכנס לאתר של Airtable ולהירשם, מה שאתם בוחרים כמובן. אז אני נכנסת לקישור הזה, ואני רוצה להירשם ל-Airtable. אז יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה זה ממש להזין פה את הפרטים, שזה כתובת אימייל, שם מלא וקוד, לבחור סיסמה, או להיכנס עם חשבון גוגל. אני תמיד אוהבת להיכנס עם גוגל, אני עושה פה קונטיניו עם גוגל, ולקחתי פה סתם כתובת מייל של אחת העובדות שלי. אוקיי, ואז אנחנו מגיעים למסך הזה. כאן זה לא כל כך משנה, יש פה בעצם, הם רוצים כאילו להתאים את המערכת לצרכים שלכם. אפשר סתם ללחוץ פה כרגע מרקטינג, אוקיי? אפשר גם לעשות סקיפ, מה שאפשר לעשות סקיפ, אני עושה סקיפ. אוקיי, יכול להיות שיהיה כאלה שלא ייתנו לכם סקיפ, אבל כאילו שאלות שלא ייתנו לכם סקיפ, אבל פשוט אפשר סתם ללחוץ על דברים, זה לא ממש משנה. בסוף אנחנו מגיעים למסך הזה. זה מסך הבית של Airtable, ופשוט ככה פתחנו חשבון. עכשיו כל פעם שנרצה להתחבר ל-Airtable שלנו, אנחנו פשוט ניכנס דרך חשבון גוגל, ניכנס לאתר של Airtable, ופשוט זה יכניס אותנו אוטומטית עם חשבון גוגל. זה הכל.